שלום חברים, היום תראו, למדתי צ'יז חדש של... אבל צריך לעשות אותו מפה, צ'יז חדש, באמת חדש. קבלו, עושה לכם את הדבר הזה, שנייה. ראיתם זה איפה עושה לכם מהר בין הרגליים? אז קיצר מה שאתם עושים זה, נגיד אתם פה, אוקיי? אתם צריכים אבל לרוץ ממש מהר, כאילו נגמר שתיים. פשוט לרוץ ולהוריד את הג'ויסטיק הימני באלכסון לנגיד הכדור יד ימין, להוריד אותו לכיוון השמאלי, נגיד ככה, זה ניתן לכם, לא, לשנייה, רגע, הנה ככה, אותו דבר עם הצד השני, אבל בעצם לרוץ בלי R2, אוקיי? פשוט לרוץ ולהוריד את הג'ויסטיק באלכסון לצד השני, כל פעם צד אחר. זה ממש קטלני, זה ממש שווה לנסות, בפארק טריפנתי ככה אנשים. אז בעצם אתם מורידים אותו באלכסון לכיוון השני, תמיד. באלכסון אבל כאילו.